שלום לכולם, שמי דוקטור אלון הסגל, אני היום אהיה המארח בוובינר של הלשכה לטכנולוגיות מידע. אנחנו מדברים על עסקים גלובליים מהבית, מעקרונות להלכה למעשה, בעצם המשך של הוובינר הקודם משבוע שעבר. היום אנחנו נעסוק יותר בהמשכיות עסקית מקוונת. אנחנו נתעסק הלכה למעשה בשיטות, כלים, אפשרויות עבודה, אבטחת מידע, שיטות של טכנולוגיות חדשות, וכל אלה יספרו לנו מניסיונם האורחים הנכבדים שלנו. אם למישהו יש שאלות, אני אשמח לקבל שאלות, ובסופו של דבר אני אוכל גם להקריא את השאלות ויוכלו לענות לכם. ונתחיל בבקשה ברשותכם, יחד עם המנכ״ל של הלשכה לטכנולוגיות מידע, מר יורם אלדר. יורם, שלום לך. אהלן, שלום אלון, תודה רבה. שלום לכולם, אני שמח באמת לפתיחה של הוובינר הזה, מספר 3 שלנו, מחר הולך להיות הרביעי, ובכמה דקות הקרובות ככה אני אשמח לשתף אתכם, שנייה רגע, אוקיי, שנייה. אוקיי, אז אני אשמח לשתף אתכם ככה בכמה מילים על הלשכה טכנולוגיות המידע בישראל. הלשכה היא עמותה שקיימת כבר מעל 50 שנה. הלשכה עוסקת למעשה, מהווה בית מקצועי של, שנייה רגע, משום מה, אוקיי. הלשכה לטכנולוגיית המידע, למעשה במהלך 3 שנים האחרונות, הפכה להיות הבית המקצועי של ההייטק הישראלי. הלשכה פועלת לקידום החדשנות, מקצוענות, המקצועות השונים בתחומי ההייטק השונים, ובעצם מהווה בית לכל המקצוענים, אם זה מקצוענים בתחומים השונים, ארגונים, חברות, יועצים, סטארט-אפים, אקדמיה, ואיך אנחנו בעצם עושים את זה. אז קודם כל, באמצעות מרכזי מצוינות, הקמנו בשנתיים האחרונות מרכזי מצוינות בתחומי ידע שונים, אתם יכולים לראות את זה בצד הימני שלכם, בכל מרכז מצוינות כזה, בכל תחום ידע כזה, עומד, מוביל מרכז מצוינות, מהתעשייה, סביבו advisory board, שבעצם מובילים את כל הקהילה המקצועית באותו תחום. יש לנו בקהילה המקצועית הזאת גם בתחום ה-ALM, Data Innovation, Cyber, תשתיות IT ומחשוב ענן. במעגל הפנימי אתם יכולים לראות את התחומים שהקהילה המקצועית הזאת עוסקת בה. אם זה בתחום של קידום מקצועות, כנסים, שולחנות עגולים, meetups, תקנים מקצועיים, הסמכות מקצועיות, שיתוף מידע בזירות הדיגיטליות, אנחנו פועלים אם זה בפייסבוק, בטלגרם, בלינקדין, אם זה ערוץ יוטיוב שהקמנו לאחרונה, ממש בימים אלה שאפשר לראות את כל החומרים שלנו, הסמכות מקצועיות וכל מה שקשור בזה. בצד השמאלי אתם יכולים לראות פורומים ומועדונים שפעילים בלשכה, אם זה מועדון של מנהלים בכירים, מנכ"לים ומנמרים, אם זה פורום של תשתיות IT, מועדון IMF, פורום של כל המנמרים הממשלתיים שנמצאים תחת הלשכה בעצם ובפעילות מאוד מאוד ענפה, ועוד פורומים שאתם יכולים לראות בצד שמאל. אנחנו כל הזמן גם מרחיבים את הפעילות שלנו באמצעות הקמה של מרכזי מצוינות חדשים, שפועלים באופן מאוד מאוד חזק בשנה, שנתיים האחרונות אפילו. רק כדי ככה לסבר את העין, אפשר לראות, שנת 2019, רק בתחום של האירועים של מרכזי המצוינות, אתם יכולים לראות את המפגשים השונים שנערכו בשנת 2019, הרבה מאוד מפגשים, מיטאפים, שולחנות עגולים, כל מרכז מצוינות בתחום שלו, ובעצם קהילה שלמה שנפגשת, מעבירה, משתפת ידע, פועלת, חיבורים, גם נטוורקינג בין קולגות בתחומים שונים, וגם
חיבורים עסקיים עם החברות, עם החברות ה-IT השונות, יש לנו מרכז מצוין תחום היזמות והסטארט-אפים, שגם כן נכנסים ללשכה ואנחנו עושים חיבורים שונים, וזה גם לצד אותם פורומים שדיברת עליהם, אתם יכולים לראות את הפעילות השלמה שהייתה ב-2019, פעילות מאוד מאוד ענפה. בדצמבר האחרון, למעשה אחת לשנה, יש לנו כנס שנתי מאוד מאוד גדול, פעילות מאוד מאוד רחבה, עשינו כנס באבניו בחמישי לדצמבר, שתפו בו מעל 1,300 מקצוענים בתחום עם מסלולים. הכנס הזה כל שנה בעצם זה איזשהו אירוע פסגה, אירוע C, שאנחנו מרכזים את כל הפעילות השנתית לשם של מרכזי המצוינות ושל הפורומים השונים. קצת מבחינת, אלה המספרים, אתם יכולים לראות את ה... יש לנו היום מעל 10,000 חברים, אנחנו כבר מגיעים לכמעט 15,000 חברים, ארגונים בלשכה, מעל 54 ארגונים, אתם יכולים לראות את הפעילות השלמה בתחומים השונים, את הכמויות ואת ההיקפים, בהחלט פעילות ענפה שאנחנו הולכים ומתפתחים ומתקדמים כל הזמן. אתם יכולים לראות את התוכנית של 2020, תוכנית 2020 כבר יצאה לדרך, למעשה כבר הספקנו לעשות מספר מפגשים, אירועים, פיזיים מה שנקרא, ועכשיו לאור הקורונה וכל מה שקורה, אנחנו עוברים שבחלק מהמפגשים, כפי שאתם רואים, אנחנו הופכים אותם לוובינרים ווירטואליים. בנוסף לזה, יש לנו את ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע של 2020, שמתוכננת להיות איפשהו בנובמבר, ואנחנו נפרסם את זה בהמשך. איך מצטרפים ללשכה ונהנים בעצם מכל הפעילות הזאת? ויש למעשה שני מסלולים, מסלול אחד זה חברות אישית, באמצעות החברות האישית אפשר להיכנס לאתר ולהצטרף, כל אחד שרוצה להצטרף, ואז בעצם הוא חבר לשכה, ויכול לקבל את כל הדיבורים שלנו, להיות שותף, אקטיבי, פסיבי, איך שבעצם הוא מוצא לנכון, וליהנות מכל הפעילות, ויש להם באמצעות חברות ארגונית. חברות ארגונית זה אומר שהארגון עצמו מצטרף עם כל עובדי ה-IT שלו, או כל החברה מצטרפת בעצם, ויש סט וסדרה של הטבות ושירותים שחותים לארגון כארגון, מעבר לזה שהעובדים הופכים להיות חברי לשכה, אתם יכולים לראות כבר את כל הארגונים שהצטרפו אלינו, ואנחנו בעצם ממשיכים בתנופה מאוד מאוד גדולה של הפעילות שלנו לטובת הקהילה. אני לא אמרתי את זה, או לא זוכר, אמרתי את זה בהתחלה, אבל אנחנו עמותה ציבורית, עיקר הפעילות שלנו מתבססת על מתנדבים, למעט מטה מאוד מאוד רזה ומצומצם של 3.5 משרות, ואני מזמין אתכם, את כולכם, להצטרף ללשכה כחברים ולהיות פעילים ובעצם ליהנות ולהיות שותפים מכל הפעילות הזאת. אז תודה רבה ושיהיה לנו המשך וובינר פורה. תודה. תודה רבה יורם. אני חבר למרכז מצוינות בלשכה ואני רוצה להגיד לכולם שזו זכות מאוד גדולה להיות חלק מהלשכה ואני רוצה מכאן להמשיך הלאה בתוכנית שלנו ולהזמין את דוקטור מילי פרי שיש לה דוקטורט במדעי המידע, יושב ראש בלוקצ'יין אוניברסיטי ויושב ראש מרכז המצוינות בלוקצ'יין בלשכה ושם ההרצאה שלה בלוקצ'יין כן, לא ולמה. מילי, הבמה שלך. תודה רבה אלון, אני מאוד שמחה לקחת חלק בוובינר הזה, עסקים גלובליים מהבית שפועלים דרך תקשורת מקוונת שמאפשרת את היכולת לנהל עסקים מכל מקום לכל מקום. בזמן הקצר שיש לי אנחנו נכיר את היכולות ואת העוצמות שהבלוקצ'יין בעצם מאפשר לנו בשביל לנהל עסקים גלובליים באופן כללי וגם מהבית. אז הבלוקצ'יין זו טכנולוגיה שיתופית, מבוזרת, שתומכת בעבודה של עמית לעמית, מה שנקרא פיר טו פיר, בקהילה העסקית שאין בה מנהל מרכזי או מנהל מרכזי, או אפילו מבוגר אחראי. הקהילה הזו מנהלת את עצמה בדרך כלל, היא חלק מתהליך הביזור של מערכות ממוחשבות, שנה שכולם אני מניחה מכירים, נע מהמחשב המרכזי של פעם, IBM, כולם בטח זוכרים, למחשבים האישיים,
אחר כך לפעילות מול שרתי החברות ולענן, ועכשיו אנחנו הגענו בעצם לשלב יותר מתקדם בתהליך הביזור, ואנחנו הופכים לקהילה שמנהלת את הרשת, לא משרתים מרכזיים או מהענן, אלא כל אחד מהמחשב הביתי שלו. לטכנולוגיה המבוזרת הזו, למשפחה הגדולה של הטכנולוגיה הזו, קוראים Decentralized Ledger Technology, DLT, והבלוקצ'יין זה בן או ילד של הטכנולוגיה הזו. העולם העסקי מאמין שהבלוקצ'יין בעצם יהפוך להיות האינפרסטרקצ'ר או הטכנולוגיה שעל גביה העולם העסקי העתידי, שכמובן מתחיל להיכנס לזה כבר כעת, יפעל את פעולתו וישנה בצורה מאוד משמעותית את הדרך ואת האופן שבו העולם העסקי מתנהל. הבלוקצ'יין הוא מעין מאזן אוטונומי מבוזר או ספר חשבונות מבוזר, הוא אוסף של נתונים שנאספים ברצף בבלוקים של מידע, של אינפורמציה, מקבילים אותו לספר חשבונות מבוזר שלא נמצא בשרת מרכזי אחד, אלא נמצא בשרתים של כל המשתמשים, של כל חברי הקהילה. בהתחלה, אני מניחה שרובכם יודעים, שימש הבלוקצ'יין את מטבע ביטקוין ומטבעות קריפטו אחרים, אבל השימושים שנעשים בו היום הם רבים מאוד, מגוונים, מפעילים על גבי הבלוקצ'יין חוזים חכמים, ארגונים אוטונומיים מבוזרים, שאם יישאר לנו זמן בסוף ה-10 דקות הקצרות הללו, אז נרחיב עליהם, ואפליקציות שמשמשות תעשיות מאוד מגוונות. הבלוקצ'יין נקרא בקהילה המקצועית מכונת אמון. אמון היא דרישת סף לפעילות כלכלית בכל מקום, גם בעולם הכלכלי של היום, אבל לבלוקצ'יין יש סט חוקים ידוע מראש ושיטת פעולה מאוד ברורה בה ההחלטות מתקבלות. בדרך של הסכמה, אנחנו קוראים זה קונצנזוס, של כל המשתמשים. אני מקבילה את זה ככה בשביל שנוכל לראות את התמונה בעיניים ללוח מונופול שיושב במרכז, במרכז של מעגל עסקים, ומאפשר בעצם לכל המשתמשים לצפות במתרחש בעולם העסקי באופן שקוף לחלוטין, ולפעול על פי אותם חוקים ואמון בשותפים למשחק שלוקחים בו חלק. כמו שכולנו יודעים, גם במונופול, כשאנחנו, יש חוקים שכולם מכירים אותם וכולם צריכים להענות להם, אי אפשר לשלוח יד לקופה ולקחת 200 שקל אם לא עברנו בדרך צלחה, וסוג דומה של חוקים בקהילה של הבלוקצ'יין משמש בדרך דומה. הבלוקצ'יין היא רשת שפועלת על האינטרנט בשקיפות, באינטגרציה, בהכללה ובהרבה מאוד פעולות של אוטומציה, פעולות אוטומטיות. הבלוקצ'יין מאובטח קריפטוגרפית מעצם טבעו, זאת אומרת הוא בא מהבית עם ההבטחה הזאת, הוא לא צריך תוספת של סייבר סקיוריטי, או אם הוא צריך אז זה בשוליים, והוא שומר את כל השתלשלות הטרנזאקציות או הפעולות שנרשמות בו בפעילות העסקית באופן מאובטח ואנונימי, ובדרך כלל, יש כמה יוצאים מהכלל, פתוח לכל אדם מכל מקום כמו האינטרנט עצמו. והבלוקצ'יין נתפס כרשת האינטרנט העתידית שתעביר לא רק מידע כמו שיש היום באינטרנט, אלא גם את הכסף עצמו, לא, כשאנחנו קונים משהו באי-קומרס ברשת, אנחנו בעצם נותנים הוראה למישהו להעביר כסף, והבלוקצ'יין יעביר את הכסף עצמו, הוא יעביר גם בעלות על קניין ובעלות על נכסים ובעלות על זכויות יוצרים ופטנטים, אסמכתאות למקוריות, יש הרבה מאוד עקרונות ייחודיים לבלוקצ'יין שהופכים אותו לטכנולוגיה חשובה כל כך. אני אמנה את המרכזיים שבהם.
אחד העקרונות המרכזיים הוא ויתור על מתווכים. העובדה שאנחנו פועלים עמית מול עמית, או יוזר אל מול יוזר, אנחנו בעצם מייתרים את הצורך במתווכים שונים ומגוונים, אם מדובר על בנק, ואם מדובר על חברת כרטיסי אשראי, או על עורכי דין, או מורשי חתימה. יש מגוון מאוד גדול של אנשים שבעצם בכלכלה הסטנדרטית של היום, הם מביאים את האמון לתוך המערכת. כיוון שאני רוצה לרכוש משהו מאדם שאני לא מכירה, ואני צריכה אסמכתה לכך שהפעולה תתבצע, אני עוברת דרך הבנק, משלמת לו את העמלה המתבקשת, ויכולה להיות שקטה בכך שהטרנזאקציה תקרה, אני אשלם את הכסף ואקבל בתמורה את המוצר או את השירות. הבלוקצ'יין מבטר בעצם, מייתר את הפעולה של המתווכים, כיוון שאני עובדת ישירות מול האדם שממנו אני רוכשת את המוצר או את השירות. בעצם הבלוקצ'יין מייתר גם את הבנק וגם את המדינה שעומדת מאחורי הכסף. בכל פעולה שאנחנו עושים ביומיום, אפילו קונים במכולת, אפילו קנייה במכולת, אנחנו נדרשים לתיווך, והבלוקצ'יין בעצם מייתר אותו. ברגע שהוא מייתר את המתווך, הוא גם חוסך עלויות, בכך שאנחנו לא משלמים את דמי התיווך. כך שהמערכת הזאת מאפשרת לתהליכים כלכליים להיות הרבה יותר יעילים וזולים יותר. כמובן, דברים שיוכלו להשפיע על המחיר של השירות או של המוצרים שאנחנו נשתף בתוך המערכת הזו. הבלוקצ'יין היא גם מערכת מבוזרת. המערכת, כמו שאמרנו קודם, מנוהלת על ידי כלל המשתמשים שלה. קהילת המשתמשים, המפתחים, הקוראים של הבלוקצ'יין או המאשררים של הבלוקצ'יין. בדרך כלל במערכות גדולות, הגורם המנהל המרכזי שמנהל את המערכת, נחשב החוליה החלשה, בעיקר בנושאים של אבטחת מידע, כי הוא אוגר בתוכו את כל המידע הקריטי למערכת, ואם מישהו נכנס לשרת שלו, המערכת בעצם מפסיקה לעבוד, אם אין לה את המידע המרכזי הזה, ובמקום הגוף המרכזי, בתוך הבלוקצ'יין, הקהילה מנהלת ומקבלת את ההחלטות, ומנהלת את עצמה, לא צריכים את אותו מבוגר אחראי שינהל את המערכת הזו. יש לזה ערכים נוספים, אם אתם זוכרים או אתם מכירים, פייסבוק רצתה להשיק לפני חודשים ספורים את ליברה, מטבע של מדינת פייסבוק. הקונגרס מיד נעמד על הרגליים האחוריות והודיע לצוקרברג, שלח לו מכתב לכתובת של פייסבוק ואמר לו, hold it, אנחנו לא מאשרים, אתה לא יכול לפעול. הבלוקצ'יין, לפחות הבלוקצ'יין של הביטקוין, אין לו מבוגר אחראי, אין בעלים לרשת הזו. כל הקהילה בעצם היא הבעלים של הרשת, וגם אם הקונגרס ירצה מאוד לשלוח לרשת הבלוקצ'יין של הביטקוין מכתב שעוצר את הפעילות שלו, הוא לא יוכל לעשות את זה, כי אין בן אדם כזה. אז זה ערך חשוב שצריך לקחת אותו בחשבון. עוד שני ערכים חשובים שמאוד ייחודיים זה הנושא של השקיפות, והשקיפות מצד אחד ופסאודו אנונימיות מצד שני. השקיפות, המידע שנמצא בתוך הבלוקים של הבלוקצ'יין הוא שקוף ונגיש לכל משתמש ברשת, כל אחד יכול לראות אותו גם מהבית וגם לפעול, זה קשור לעסקים הגלובליים מהבית, כל אחד יכול להיכנס ולראות את הפעילויות שיש שם, הן מופיעות כמספרים של ארנקים, אין את השם של אותו אדם שביצע את הפעולה, והפרטים חסויים, אבל כן רואים שנעשתה פעולה בתאריך מסוים, ספציפי מאוד שאי אפשר לשנות אותו, והפסאודו אנונימיות, העובדה שהטרנזאקציות שקופות ואנחנו יכולים לעקוב אחריהם, אבל המידע בתוכם והמידע של מי שעשה את העסקה הוא פסאודו אנונימי, והוא פסאודו בגלל שאפשר לנהל כל מיני תהליכי ניתוח שכן יגלו את זה, אבל בגדול הוא אנונימי, מאפשר בעצם מצד אחד את השקיפות החשובה הזו, ומצד שני את השמירה על פרטיות הפעולות שנמצאות שם.
המשק שמתנהל כיום גם בדיגיטל, יש לנו הרבה מאוד ממשקים ותהליכים שמחברים בין חברות, אבל ברוב המקרים יש הרבה מאוד בירוקרטיה, הרבה מאוד תהליכים ידניים או אנושיים שבודקים את המידע, מנסים לבדוק איזה מידע אמין, איזה מידע לא אמין, ואנחנו מנסים בדרך הזו של שימוש בפלטפורמה אחת אחודה, בעצם סטנדרטיזציה של הרשת שהעסקים עובדים עליהם, אנחנו מנסים לייצר מערכת הרבה יותר יעילה, להקטין את הסיכונים ולייצר מערכת הרבה יותר רספונסיבית ללקוחות. אני רוצה לתת, כן, אלון, סליחה. אני מאוד מודה לך, אבל יש שאלה מאוד מעניינת ששואלת נועה, האם הבלוקצ'יין יכול לעזור בעצם לכל ארגון, או שהוא רק ממוקד בצד הפיננסי, או במילים אחרות, האם הבלוקצ'יין יכול לשמש את כלל הארגונים ולשנות את המבנה שלהם, לעזור להם לעלות לעולם המקוון, או שרק אנחנו מדברים בעולם הפיננסי? אז שאלה ממש טובה, המקור של הבלוקצ'יין התחיל ביצירה של כסף דיגיטלי, הוא עבר מאז הרבה מאוד, לא הרבה מאוד שנים, אבל הרבה מאוד שינויים, ונכון להיום הוא משמש את כל התעשיות שאתם יכולים לחשוב עליהן, מחינוך, דרך תחבורה, ערים חכמות, תעשייה, חקלאות, משרדים ממשלתיים, יעלומים, אומנות, יין, כל תעשייה שאתם יכולים לחשוב עליהם. תחשבו בעצם אינטרנט, איך הוא ישפיע על העולם העסקי, באותה דרך גם הוא ישפיע, הבלוקצ'יין ישפיע על העולם העסקי בדרך דומה. ותוספת חשובה שאני רוצה לתת זה המודל החדש בעצם של הארגונים שאני צופה, שהוא יהיה הקילר אפליקיישן של הבלוקצ'יין, והוא הדאו, הארגון האוטונומי המבוזר, שפועל בעצם באמצעות מערך של חוזים חכמים בין העובדים, בפריסה גלובלית ובמספרים ענקיים של מיליונים, מדובר בישות וירטואלית, קהילה בניהול עצמי, כמו שהבלוקצ'יין יודע לעשות, שאין לה כתובת פיזי או אנשים שנמצאים בעמדות ניהול כלשהם, תחשבו על זה שלא נצטרך בעצם את שדרת הניהול, ובידי כל עובד יש את יכולת ההחלטה או ההשתתפות בקבלת ההחלטות של הארגון הזה, והוא יכול לבדוק וליישם את העקרונות האלה, וכבר היום יש שימושים לפלטפורמה הזאת בארגוני צרכנים מסביב לעולם של מיליונים, רק תחשבו למשל ארגון של כל הטבעונים בעולם, איזה כוח הוא יכול להחזיק בידיים שלו ולהשפיע מהמחשב הביתי שלו בקבלת ההחלטות של הארגון הגלובלי הענקי הזה של מיליארדים של אנשים, זה משמש יחידות חדשנות, זה משמש יחידות R&D, זה משמש קהילות של פרילנס, אומנים, חוקרים, הוגים, מובילי דעות, יש יישומים מפה ועד הודעה חדשה. תודה לך מילי, יש עוד שאלה שאני אשאל אותה רק בסוף את כולם, האם לדעתך הבלוקצ'יין יש לו קשר או יכול להיות לו קשר ליציאה מהמשבר הנוכחי, האם הוא יכול לעזור לנו לצאת מהמשבר הנוכחי, אבל את השאלה הזאת ברשותך נשאיר לסוף, ומכאן ברשותכם אני רוצה לעבור להלל קוברובסקי, יועץ אסטרטגי, רב תחומי, מומחה להגנת הסייבר, חדשנות ועתידנות טכנולוגית, הוא ידבר איתנו על עסק אונליין, הנחיות לתפקוד אפקטיבי ובטוח. הלל, שלך. היי אלון, מה נשמע? אז קודם כל, כמו שגם אתה אמרת, אני מאוד מאוד גאה להיות שייך ללשכה ולהוביל את מרכז המצוינות בסייבר בלשכה, ומה שאני רציתי לדבר, דווקא על ההיערכות שחלק שתפסה המון מהארגונים לא מוכנים, ואני רוצה ככה טיפה להציג מה, איפה זה תפס אותנו, ומה אנחנו צריכים לעשות עכשיו בדיעבד, ותוך כדי תנועה. אז מוכנות לעבודה מרחוק ומוכנות מעבודה מהבית, אני אסביר ככה את ההבדלים. אפשר להגדיר שלושה מצבים שתפסו את החברות. הראשונה, חברות שיש להן תוכנית המשכיות עסקית, מאוד מסודרת, אבל הם גילו שהתוכנית המשכיות העסקית שלהן היא לא מספיק שלמה, או שיש בה, היא לא עומדת מספיק בעומסים, ככה שהיא צריכה להתאים את המציאות העסקית שברגע, שכרגע הם נמצאים בה. יש ארגונים שלא היה להם שום תוכנית המשכיות עסקית, ולמעשה תוך כדי תנועה הם ככה התארגנו על עצמם,
אפשרו את העבודה מהבית, עבודה מרחוק, ועכשיו הם חייבים ליישר קו, ויש חברות שככה עדיין נשארו בקיפאון, כן, לא ממש עשו איזה משהו, ומאפשרות לעובדים שלהם, שנקרא הטוב בעיניו יעשה, עובדים בצורות לא מובטחות, עובדים בדרכים שלא דווקא היו מקובלות במצבים רגילים. המצב כרגע במציאות העסקית נכון להיום עוד לפני המשבר, שכבר היום למעלה מ-70% מהמשתמשים עובדים במה שנקרא Direct Internet Access, גישה ישירה מהמחשב האישי, 182% מהמשתמשים לא מתחברים ל-VPN כדי להגיע למשאבים של הארגון, מעל 50% מהעובדים כבר היום עובדים במובייל, ומעל 70% כבר משתמשים באפליקציות ענן, ככה שאם אנחנו רוצים או לא רוצים, העבודה מרחוק היא כבר ממזמן משהו שהוא המציאות שלנו, ויש המון ארגונים שהיו צריכות כן, היו צריכים כן להיות מוכנים לכזה מצב של לעבור לעבודה מלאה מרחוק. אני רוצה רגע לחדד רגע את ההבדל בין עבודה מרחוק לעבודה מהבית, כי יש הבדל. מי שמגדיר את האפשרות לעבוד מרחוק כעבודה מרחוק, זה בדרך כלל ארגונים שלקחו את זה בצורה מאוד מסודרת, בנו ארכיטקטורה של רשת בצורה מסודרת, התקני הקצה הם בדרך כלל בבעלות של החברה, יש אמצעי הגנת סייבר מתאימים על ההתקנים האלו, אם זה מערכות הגנה, endpoint protection, EDR, זיהוי התנהגות חריגה בתחנת הקצה, Secure Internet Gateway, ו-Data Link Prevention, מניעת זליגת מידע. בדרך כלל הארגונים האלה עובדים בצורה מאוד מסודרת, שההתחברות מרחוק היא ב-2-Factor Authentication, זיהוי משתמש רב שלבי, והפעילות כל הזמן של המשתמשים המרחוקים מנותרת. לעומת ארגונים שמתייחסים לזה כעבודה מהבית, אז פה אין כל כך התאמה לארכיטקטורת הרשת, ההתאמה היא בדרך כלל בדיעבד, רוחב הפס הוא לא בדרך כלל, הוא לא מספיק לעבודה של כמות גדולה של משתמשים, זה משהו שאנחנו עכשיו ממש רואים בצורה מאוד מאוד ניכרת, ארגונים שלא מסוגלים לעבוד, כי רוחב הפס פשוט לא מתאים לדרישה. דבר נוסף, סגמנטציה, הפרדה בין רשתות שונות, בין משאבים שונים, ולמעשה הם חושפים יותר מדי גישה לכל משתמש שמגיע מרחוק, וזה כמובן גם חושף את הרשת להמון איומים שלא היו צריכים לחשוף אותם. מחשבי קצה, שהם בדרך כלל בבעלות של העובד, שזה מבחינתנו המערב הפרוע, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה בהם, מה מותקן בהם לפני, מה מותקן בהם תוך כדי הזמן שאנחנו מאפשרים לעבוד מרחוק, והסכנה הכי גדולה שלמעשה, עצם העובדה שאנחנו מותקים לאנשים לעבוד מהבית, מהמחשבים שלהם, או בצורה שהיא לא מובטחת ומנותרת מספיק, שאנחנו למעשה פותחים דלת אחורית, ישירות לתוך המשאבים של הארגון, מישהו שיושב על התחנה, בזמן שאני כרגע לא נוכח בה, למעשה מקבל גישה מלאה לתוך הרשת הארגונית. אז מה עושים? ואני מתחת פה כרגע להמלצות לשעת חירום, שאפשר לעשות תוך כדי תנועה, ולעשות אותם עכשיו, שאתה לא צריך באמת גישה מרחוק. אחד זה מעבר של פתרונות הגנת סייבר מבוססי ענן, בין אם זה במודל של SAS, שאתה קונה אותו כרישיון, או פתרונות הבטחת מידע מנוהלים, MSP. אפשר לנהל היום מרחוק כמעט הכל, בסדר? בשליטה מרוכזת, מנותרת, אם זה פתרונות הגנה על תחנת הקצה, אם זה גישה מובטחת לרשת האינטרנט, ואם זה פתרונות הזדהות חזקים, מאוד מאוד נפוץ, פתרונות של one time password, סיסמה חד פעמית מתחלפת, שלמעשה זה התקנה על, של אפליקציה על טלפון נייד, ולקהל חרדי אפשר לתת להם שימוש בעזרת SMS, SMS רגיל או SMS קולי. בסדר? יש מכשירים גם שלא תומכים ב-SMS. פתרונות גישה מובטחת מרחוק, לא פותחים סתם גישה לא בצורה נכונה, לא בצורה מובטחת, יש פתרונות מאוד מאוד מסודרים כבר המון שנים של SSL VPN, בשיטות שונות, הזמן קצר כדי להיכנס לזה, יש פתרונות שהם הדור הבא, שזה מה שנקרא Zero Trust, Software Defined Perimeter, מה שמאוד מאוד יפה כרגע בשוק, שכל היצרנים הכי גדולים בשוק, Cisco, F5, Safety ואחרים,
מאפשרים גישה למערכות שלהם לשלושה חודשים ללא עלות, כולל שהם מעניקים סיוע טכני מרחוק, כלומר, הם ממש עוזרים לך לבצע את ההתקנה ואת ההטמעה מרחוק, בלי עלות, ברישיון לשלושה חודשים, כדי באמת לתת לארגונים להתארגן מהר, ולהטמיע פתרונות נכונים ומאובטחים לגישה מרחוק. והפן האחרון, שהוא אחד הכי חשובים, זה דווקא עכשיו מודעות עובדים. בסדר? התוקפים לא יוצאו לחופשה, להפך, הם הגדילו פעילות. אנחנו יומיים מהשביעי לאפריל, שזה האופי ישראל, זה התקפה קבועה מדי שנה של אנונימוס, שתוקפת את כל מרחב הכתובות של מדינת ישראל, פעילות אקטיביסטית, ובכלל, גם אם לא נחכה לאופי ישראל שמתקיים השבוע, אז האקרים לא יוצאים לחופשה, כל הנושא של התקפות סייבר זה עסק מכניס שצופים שהשוק בסביבות הטריליון דולר בשנה, כלומר אנחנו כל השנה צריכים להיות ערים לזה, וכל השנה צריכים להיות מוכנים לזה, ולכן גם ארגונים לא צריכים לחכות למשבר כזה כדי להיערך, אלא הם היו צריכים להיות מוכנים לזה עוד לפני. אבל קצת בשביל לסדר את האוזן, עד כמה התוקפים לא יצאו לחופשה, 80% מכלל התקיפות היום, מאז ינואר 2020, הם ממוקדים בתקיפות סייבר בנושא קורונה. לפי מחקר של מייקרוסופט, 91 מההתקפות האלו מתחילות באימייל, בפישינג מייל, כן, בדואר שהוא דואר למטרות דיוק. קצת סיכום קצר שלקחתי מתוך דוח יומי שמגיע במשך החודש האחרון על ידי רשות הסייבר הישראלית, עלייה משמעותית בשמות דומיין המתחזרים לאפליקציה של זום, פרצות זירו די בתוך זום, היום פרסמתי קרוב ל-20 ומשהו פרצות כאלה, בסדר שאפשר לנצל את הזום גם כדי לגנוב הרשאות של המשתמש, גם אפילו להשיג גישה מרחוק למיקרופון ולמצלמה, כמובן להפר את הפרטיות של מי שמשתמש באפליקציה, המון המון אתרים מזויפים שמתחזים לאתרים של ביטוח לאומי, משרד הבריאות, גופי בריאות, אני מתכוון גם בארץ וגם בעולם, אתרי קניות מזויפים, חברות משלוחים מזויפים, והתחזות להודעות שמגיעות מנטפליקס ופייפל, שמנסות להלחיץ שהכרטיס אשראי משהו לא תקין, וצריכים לאמת פרטים. בנוסף, המון התקפות מזויפות במייל, ב-SMS, בוואטסאפ, הודעות קוליות, זה משהו שגם כן תפס מגמה מאוד בולטת בחודשים האחרונים. המון התקפות של ניסיונות סחיטה מינית וניצול מצב נפשי, בסדר? מבינים שאנשים בסטרס, מנסים ללחוץ עוד יותר, ומהות ההתקפות באימייל ומהות סחיטות מיניות, והמון מידע של פייק ניוז ומידע כוזב, שמגיע מהמאות חשבונות טוויטר מזויפים, פייסבוק מזויפים, והודעות וואטסאפ שמפיצים, שאין להם שום קשר למציאות. מודעות עובדים צריכה להיות כל השנה, בסדר? אבל עכשיו צריכים לתת על זה יותר תדגש. בסדר? אפשר לעשות עכשיו מודעות עובדים, חייבים עכשיו לעשות מודעות עובדים, גם בנושא של הודעות דיוג, בכלל מודעות כללית, הודעות דיוג, הונאות המנכ״ל, הונאות פיננסיות שעושים כלפי הארגון, גם איך להשתמש בצורה מאובטחת ברמוט אקסס שנתנו לעובדים, גם לגבי שימוש מאובטח ושמירה על הפרטיות בכל המערכות של הוידאו קונפרנס, כל ההודעות של המסרים המיידיים, מאוד מאוד חשוב, אנשים לא ממש מבינים את המשמעות של השימוש במערכות כאלה, כמובן שחייבים לתת תזכורת לעובדים, רצוי ברמה יומית, אבל אם לא ברמה שבועית, עם דוגמאות מעניינות של כל מיני התקפות שמפורסמות ברשת, בכל מיני קבוצות מקצועיות, ובדיבורים היומיים של רשות הסייבר, וכמובן מי שאחראי על המערכות, כל הזמן לנטר, לבדוק לוגים, לנסות לבדוק אירועים חריגים, וכמובן אם מאתרים אחד כזה, ישר להפעיל צוות בדיקה, שיעצור את ההתקפה, יעצור את הניסיון חדירה, אם יצאו את זה לפני,
שתי דקות אלון, ואני מזמין אתכם להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלנו, של הלשכה, קבוצה עם 6,000 חברים, ככה שכל השאלות שיש לכם, אני אשמח להמשיך לעזור ולענות בקבוצה. עמדתי בעשר דקות, אלון. עמדת מצוין, אז יש לי שאלה אחת מעניינת, התייחסת לזום, האם אתה יכול להתייחס גם למערכות הוידאו קונפרנס האחרות, האם גם בהם יש איזשהו גם הבטחתי, או איך צריך להתנהג אליהם? אני אסביר רגע למה המודעות לזום עלתה בצורה כזאת מאוד ניכרת, דווקא בגלל הפופולריות שלה. זום הייתה שחקן די ראשי המון, המון שנים, אבל עכשיו היא תפסה, בגלל הנוחות שקל להתקין אותה, היא תפסה ככה פוש מאוד מאוד גדול, ככה שהיא נהפכה להיות קרקע פוריה להתקפות. גם באחרים יש בעיות, כמובן פחות או יותר, והן מפורסמות ברשת. אין איזה משהו חריג, אבל בזום יש את המקבץ הכי גדול, שחוקרי סייבר בכל העולם יתרו, וכמובן העלו את זה מיד למודעות, כדי שנדע להיזהר. אני מודה לרז דרך אגב על השאלה, יכול להיות אולי שהשימוש בזום כל כך עלה, ולכן מתרכזים יותר שם, או שאולי המערכות אחרות הן יותר ארגוניות, ולכן אולי אם אני מבין מהדברים שלך משהו מעניין, לא תמיד בטוח להשתמש בתוכנות חינמיות, יכול להיות שכדאי לרכוש איזשהו רישיון, ואז נפתח את זה, וזום יודע איך נפתח. זום בחינם לתקופה מוגבלת ולכמות משתמשים מוגבלת, כמובן שיש המון חברות שגם רכשו את זה בצורה מסודרת, אבל גם כשאתה רוכש כזה דבר, תמיד צריכים לראות מי החברה שעומדת מאחורי הפתרון, ולא ישר לקפוץ על הפתרון הראשון רק בגלל שכולם משתמשים בו. עוד פעם, אין לי כמובן שום דבר נגד זום או חברה כזאת או אחרת, יש המון פתרונות בשוק, צריכים להיות ערים, זה ש... אתה משתמש בפתרון מסוים, גם התוקפים לומדים לנצל את הוקטור תקיפה הזה, בסך הכל וקטור תקיפה נוסף, זום, שמאפשר להגיע אליך. ואם אתה לומד להשתמש בו בצורה מושכלת, גם מבחינת הגנת הבטחת מידע, וגם מבחינת פרטיות, אז אתה מוגן. הצליחו לתקוף ולהגיע לכל אלו שהשתמשו בכלי הזה בצורה לא נכונה ולא מובטחת. הלל, אני מאוד מאוד מודה לך. תודה לכם. ובינתיים אני רוצה להזמין את אוליבר ברייטנדר. אוליבר is a partner, business angel, and executive director of several global business groups. He is also a banking expert and university lecturer. He has over 20 years of experience in development, business, and startup. Oliver will explain us how IT is an enabler and human as passenger. Oliver, it's yours. Just a minute, Oliver. Something happened with the record. I'm trying to open it. Can you push the sign? Okay, it's yours. Thank you, Ellen. Can you hear me now? I can hear you. Everything is okay. Yeah. Okay. And we can see the presentation. Okay. Great. Then thank you, Alan, for introducing me to the audience. It is both a pleasure and an honor for me to present my thoughts in this webinar on an issue that has nowadays become incredibly topical. Time flies by and brings innovations and new realities with it. The digital transformation has already existed before, but the COVID-19 crisis is turning it into an opportunity or into a threat. The world we are living in is undergoing a significant change. On the one hand, based on the digital transformation, on the other hand, boosted by quarantine measures due to corona crisis. Digitization has already become a fixed part of our daily life, not only when doing a video conference like this or when sending some emails. No, just imagine our daily life. Which car would run without any digital technology? There's electronic injection, electronic ignition, and drive per wire. Did you know that there's no longer a direct connection between accelerator pedal
and the engine. No cable to the carburetor as in the old days. Or let's take a quick look at the aviation. The Airbus 320-340 family, for example, uses 5 computers in order to keep the aircraft flying, and 3 of which control all control surfaces at all times. The F-16, the Fighting Falcon fighter jet, for example, has the tendency immediately to fly with a very high angle of attack in an inverted position without computer, and it would not be possible for a human pilot to control the aircraft. So just imagine, what would it mean if Corona would infect and kill electronic chips? Globalization depends on good networking. International business is only possible because we are all well networked with each other. And the backbone of this networking is the World Wide Web. Modern, well-developed societies in particular are highly dependent on the availability of online services. Based on figures from World Bank, ITU, Eurostat, and US Census, you can see here the damage that one day failure of the internet would cause to the respective economy. So more than $7 billion per day in the United States. Establishing business, doing business, producing goods and providing services always has something to do with interpersonal interactions. In communication, for example, we differentiate between verbal and non-verbal communication. Here, prejudices, posture, smell, gesture, tonality, etc. are incorporated. There are also different levels of communication. Science distinguishes 4 levels here. The first one, self-expression. Second, relationship side. Third, appeal level. And the last one is factual level. And when we got to know people, we try to make their decisions and their behavior accessible. So it's about exploring limits, about recognizing likes and dislikes. And if this additional information is missing and you only try to estimate people on their attitudes based on the written word, you will quickly see that this does not work. How many young relationships have broken up because WhatsApp messages have been misunderstood? Because additional non-verbal information was missing. And therefore, one tries to compensate the missing non-verbal communication with emoticons. Digital transformation has found its way into both private and professional life. So imagine the following occasions and situations. Organizing invitations via Doodle or Outlook versus doing it via countless phone calls. Or sending photos from your holiday directly from your smartphone versus sending a postcard. Or send emails versus written letters and hand on heart. When did you send your last postcard or on paper written letter? So digital transformation has also changed leadership behavior. Business leaders today must do more than make decisions. Staff must be taken along and involved in the process. Only when they share the responsibility can decisions lead to lasting success. Trust and communication are key factors. Employees should also be supported in their learning process and collaboration by their leaders. I experienced that especially large corporations usually work with multi-layered management structures tuned to minimizing risks. This approach, however, is no longer fit for today's fast-paced world. We must learn to allow much more open structures and more space for individual development. Has mankind become a slave to his digital helpers, or do digital helpers support people in their economic development?
Well, it depends. On the one hand, there's an increasing number of internet addicts in our modern society. Or the addiction to electronic games has already led to death for some people because they stopped eating food and drinking water anyway. On the other hand, networking has led to an unprecedented upswing in the economy. Historically, it has been proven that those cultures that were most successful were those that worked internationally and that promoted cultural exchange. On the other hand, those societies that tried to isolate themselves had only short-term success at best. In the long run, this led to substantial downfall. So in our modern world, work cannot be done without digital helpers anymore. Just imagine a world with coronavirus, but without digital helpers. We would definitely not hear and see each other today. But apart from that, how would you run your business? How would the world run its business? Of course, there are craft businesses that manufacture the products in a traditional manner, nearly without any digital support. The share of this so-called secondary sector is only 28% in Austria. Dominating is the tertiary sector, which is the information services, with approximately 71%. Israel is almost at the same level with 27 and 72%. And by the way, do you know the world champion in the tertiary sector with almost 93%? It's Hong Kong. And meanwhile, economists speak of the quarter sector, which is advice, and the quintary sector, which is disposal and waste management. But coming back to the topic, digital helpers are indispensable in the modern information-driven economy. Craft businesses also sell their products via webshops, send their invoices by email, or receive inquiries via online channels. So this means that when choosing the digital helpers, you have to be very clear about what the corresponding use case looks like. And let me give you a short example. Our main partner, Rubicon IT, is doing IT business. So actually nothing exciting about it if you don't think in use cases. So Rubicon IT quickly recognized that everything revolves around use cases for specific requirements. And for this reason, Rubicon has aligned its IT products accordingly and tailored them to the needs of the customers. In this picture, which is shown in here, you can see a small incomplete section of the so-called Acta Nova product, a document control system that helps structure your work and structure your workflow. A very concrete example for a use case can be found in a current corona crisis here in Austria. Rubicon ensures the quantitative and qualitative information from hospitals and nursing homes. It ensures that it is recorded and stored in a standardized form. And this data is then processed in a target group specific report system fully automatically, which is the basis where well-founded decisions can be made by politicians, by government, by medical doctors. Digital helpers that are hard to miss today are video conferencing systems. So these systems have been around for many years, but they have only really prevailed since the corona crisis out of necessity. Here you can see a conference that took place this week between three countries and two companies, and you also can see that we had fun. And to be honest, isn't it completely surprising that these systems actually work, isn't it? Suddenly you wonder why you used to travel to meetings and conferences in person,
with all the negative side effects, such as the costs of flight, cost of transportation, cost for overnight stays, the lost time, the negative environmental impact, the greenhouse gas footprint, for example. Just to give you a feeling, do you know, a flight from Vienna to Tel Aviv, one way, economy class. So the most economic way to travel by plane, approximately 2,300 kilometers, causes approximately half a ton of greenhouse gas emission per person, 500 kilograms. I would like to show you a use case how well these video systems worked using very specific and current example. You can see here the Gold Venture incubator, the Gold Venture group led by Kobi Calderon. I guess you know Kobi. And the Alea Performance Group is about to launch a joint accelerator program in Austria. The negotiations have started physically in Vienna. So we met in our office in Vienna, but all the details had to be discussed and decided by means of video conference due to Corona crisis. And because we are talking about it, if you plan, for example, to expand to Europe, or if you plan to find European investors, or if you need to adapt your business model, your business plan, for example, to the Austrian German market, please contact me. I'm really happy to hear from you. And you can find my contact details in the handout, or just ask Elon, Kobi, or us for that. So finally, let me give you five takeaways. Well, first, stay open-minded and decide flexibly according to the situation which digital helpers support you or only burden you. Check it on concrete use cases. Second, decide your role, master or slave. Social media, for example, can develop into an inefficient time waster. But on the other hand, it can also boost your business. Take notes of the changes that the digital world brings, in particular teleworking, non-personal meetings. And leading at distance brings significant changes and expectations, or even problems. You cannot completely complement personal contact with digital contacts, especially in the initial phase of getting to know each other. It is important to get to know your counterpart, the human being, so that you can build on it. And based on the Darwinian theory of evolution, the economy is currently experiencing a selection process, the survival of the fittest. On the one hand, there are those who have adequate reserves. On the other hand, there are those who can best adapt to the situation. Decide for yourself who you want to be. Thank you. Thank you, Oliver. That is one question that I want to ask you. Yes. Does your offer suitable also for small and medium businesses as well? Sorry, I didn't get it. Does your offers, your wonderful offers, suitable for small and medium businesses as well, not just large organizations, enterprises? Yes. So it's not the one person company, but it's the family business, for example. So the typically small businesses, and by the way, I was responsible for all the small business market in Austria, in Bank Austria, for more than 20 years. So I know that very well. And that's, to be honest, it's my personal core business, actually. Thank you very much. Now I will invite all the lecturer, please come up. Be with us. Hi, everybody. First, there is a question to all whom is concerned.
Can you give us one of you, all of you, one concrete proposal for the exit process from the current crisis? This is a question that I've been asking. One concrete proposal to use in the exit process from this current crisis. Yes, Hillel. אני חושב שגם אם you can speak in Hebrew, I ask in English, that's for Oliver, but you can speak in Hebrew for the audience, it's okay. Thank you. גם אם נתפסתם לא מוכנים, והמערכות לא היו מספיק טובות, כשהתחיל כל הבלגן לצורך העניין, אפשר להתארגן תוך כדי תנועה ולסדר 99% מהכל ומרחוק. זאת אומרת, לא להשאיר את המערכות לא מספיק מוגנות ופרוצות, ולקוות שלא יקרה כלום, כי יקרה. ולכן אפשר לטפל הכל מרחוק ולסדר תוך כדי תנועה. אני יכולה להעלות בעצם את השימושים של הבלוקצ'יין, כבר משמשים עוד לפני הפנדמיה הנוראית שתקפה אותנו, אבל בעיקר במערך בלתי יאומן שאנחנו נמצאים בו, אז הבלוקצ'יין עוזר מאוד למניעה של זיופים של תרופות למשל, שאנחנו צריכים מאוד בימים האלה, מעקב מאוד אינטנסיבי על מוצרים בסחר בינלאומי, על מידע שעובר בין חוקרים בהמוני אוניברסיטאות ובתי חולים, שמאגם בתוכו את המידע שנדרש עכשיו לבחינת התהליכים המיטבים לטיפול, לרעיונות שבאים מכיוונים שונים בעולם. יש המון המון שימושים שנעשים כבר היום על גבי הבלוקצ'יין. תודה רבה. אוליבר, do you want to tell us once more? Yes, I just considered how to answer your question, because the one who has the answer would be the hero of the world, actually. But let me tell you, so we received yesterday from the Austrian government the actual numbers of corona infected person, and I don't know if you already heard it, but it's gonna be stabilizing, and we expecting to reach the peak the upcoming week. So government did an excellent job, the citizen in Austria did an excellent job, so that's one of the outcomes. Stick to the rules, the government says, and from the economy side, use all opportunities which is offered by government, by all organizations, and how to say, we are offering some support to a lot of companies here in Austria. Sometimes they don't want to be helped, yeah, to some personal aspects. I don't really understand that, but if somebody is going to help you, please let him help, or let's try to be helped, actually. So that's my thought about it. לפני שאנחנו נעבור לאלי, נשיאנו האהוב, אני רוצה להיפרד מכולם. I want to thank you all for your wonderful proposals, etc. ועכשיו, תודה לכולם, ואלי, הבמה שלך. שלום לכולם, אלי, יושב ראש הלשכה, למי שעדיין לא מזהה. תודה רבה לכל המרצים, לכל המארגנים של הוובינר הזה, היה נפלא, ותודה מיוחדת כמובן לאלון, שהנחית בטוב טעם ויופי את הפאנל ואת הוובינר הזה, המון תודה. ואתם, הקהל שלנו, החביב, אני שמח גם לספר לכם ולעדכן אתכם שאנחנו מחר פותחים בסדרה חדשה של וובינרים שנקראים שיח מנהלים. אנחנו מתכננים סדרה של 8 כאלה מפגשים, אחת לשבוע, שבועיים, הראשון מחר, בהנחיית זיו מנדל, מנכ"ל ג'ון ברייס הדרכה, שהוא חבר נשיאות של הלשכה ומאוד פעיל בלשכה. ומחר מארח 3 מנהלים בכירים ומוכרים, כל אחד מזווית שלו, שספרו לנו על מה קורה ומה אפשר ללמוד מהם.
בתקופה המאתגרת הזאת. יהיה לנו שם את שחר ברכה, שהוא ממם ראש רשות התקשור הממשלתי, שבוודאי יכול לספר לנו על ההתארגנות של הגוף הגדול והעצום הזה של הממשלה, איך הוא עובד בתקופה הזאת, עם הביזור של העובדים, העובדים מרחוק, עם האתגרים המיוחדים שיש לממשלה בתקופה הזאת. יהיו איתנו גם משה שדה, שסמנכ"ל מערכות מידע, טכנולוגיות ודיגיטל של כללית שירותי בריאות, ושם בוודאי אנחנו מבינים כולם ויודעים איזה אתגרים יש למערכת בריאות, ואני יכול לשמוע ממשה איך הם יכולים להם, לאתגרים האלה. והדבר השלישי יהיה יקי זנו, שהוא סמנכ"ל טכנולוגיות של בנק דיסקונט, המערכת הבנקאית כולה נמצאת בעצם תחת התממשות של המשכיות עסקית שהם מתרגלים לפחות פעם בשנה, והנה זה הגיע אירוע האמת, ושווה בהחלט לשמוע איך הם שם מתרגלים לזה. אז זה הולך להיות מאוד מעניין, המפגשים הבאים יהיו עם מנהלים לא פחות אטרקטיביים ולא פחות מעניינים, אז בואו תרשמו כבר למחר, מחר זה בשעה, תכף אני אבדוק, יורם אתה יכול רגע להתערב ולהגיד באיזה שעה זה מחר, מחר זה בשעה שש בערב. מעבר לזה אנחנו מזמינים את כולכם כמובן להירשם להיות חברים בלשכה, חפשו בגוגל לשכת טכנולוגיות מידע ותקבלו רישום פשוט 190 בלבד, 190 שקל בלבד ואתם חברים בלשכה, תוכלו באתר לראות, אתם בטח יכולים לצמוח לכם מזה. בינתיים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ היוטיוב החדש שהשקנו רק אתמול, הוא עובר מלא בחומרים שם, ואנחנו שם נזים את ההקלטות של כל הוובינר. כמובן גם לקבוצות הפייסבוק והלינקים שלנו, ששם מפרסמים כל המידע. הכוונה שלנו להמשיך, בכל שהתקופה הזאת מאתגרת אותנו, להמשיך ולבצע וובינרים, נמיר. התוכנית שלנו להמיר היא תוכנית המיטאפים, שתכננו לעשות בהמשך השנה מיטאפים פיזיים, לעבור ולעשות אותם כוובינרים על הרשת. יהיה מעניין, יהיה שמח, בינתיים אני מאחל לכולם ערב נעים ובריאות טובה. תודה רבה. תודה רבה אלי, תודה רבה לכולם, ונתראה מחר בשיח מנהלים. להתראות.